זוהי מחבובה, מרים, ילידת העיר גאבס שבתוניס. הכינוי שלה היה מחבובה מכיוון שהייתה חביבה על כולם, וכך אנו קראנו לה, סבתא מחבובה. כילד, אהבתי להתבונן כיצד היא מכינה את הקוסקוס. וכשניפתה את הקוסקוס, הצמידים שעל ידה השמיעו צליל שלא אוכל לשכוח. כל שבוע אנו עושים הכל כדי להביא לכם את הטעם הזה, של קוסקוס ביתי אמיתי, לפי המתכון של סבתא מחבובה. אני מזמין אתכם כל שישי לטעום את הטעם הזה של זיכרון ילדות. וכן, זה אני בידיים שלה.